מזמור קי"ג. הללויה. הללו עבדי אדוני, הללו את שם אדוני. יהי שם אדוני מבורך מעתה ועד עולם. ממזרח שמש עד מבואו מהולל שם אדוני. רם על כל גויים אדוני, על השמיים כבודו. מי כאדוני אלוהינו, המגביהי לשבת, המשפילי לראות בשמיים ובארץ. מקימי מעפר דל, מאשפות ירים אביון. להושיב עם נדיבים, עם נדיבי עמו. מושיבי עקרת הבית, אם הבנים שמחה, הללויה. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל, ויקחו לתרומם את כל איש אשר ידבנו ליבו וגומר. ובחייה פתח, כי יעקב בחר רויה, ישראל את סגולתו. כמה חביבין ישראל, כמי קודשה ברכו, ויתראה בהו, ובאה להידבקה בהו, ולהתקשרה עם ההון. להביד להון עמה יחידה בעלמה דכתיב, ומי כעמך כישראל גוי אחד בארץ. והנון יתראו בה, והתקשרן בה, עדו דכתיב כי יעקב בחר רויה, וכתיב כי חלק אדוני עמו. ויהב בשאר עמין סולטנין רברבן, למנן עליהו, והוא נטיל לחולקי ישראל. רבי שמעון פתח, מזאת הנשקפה כמו שחר, יפה כלבנה, ברק החמה, איומה כנדבלות. מזאת רזה דטרן עלמין מתחברן כחדה, ורזהו עולם ועולם. מי הוא כמנה דרגה עילאה לעילה, שירותה דקיימה בשאלתה, ויקרא מי. כמה דעת אמר, שאו מרום עיניכם וראו מי ברא אלה. זאת דרגת התאה לתתה, עלמת התאה, ותרוויהו קרן עלמין בחיבורה חדה, וקישורה חדה כחדה. הנשקפה כד מתחברן תרוויהו כחדה, כמו שחר כד בעיה שחרותה לנערה ולבטר התנהר כשערה. כד בטש בה נהירות ושמשה, ולבטר כשמשה, כד קיימה שערה בשלמו. איומה תקיפה להגנה על קולה, להכדין אית לה שלימו ותקיפו למעבד חילה. ונטלה חילה מעלמה אילאה, על ידד יעקב שלמה, לחבר לון כחדה. חיבר לון כחדה לאלה, וחיבר לון כחדה לתתה. ומתאמן נפקו תרסן שבטים קדישים, כגבנה בן אלה. יעקב דהבה שנים, העיל רחימו בטרן עלמין. כמדו כמנה שאר בן אנשה, לעבדין כדן מגלין אריין לאלה ותתה. גרים דבבו בטרן עלמין. וגרים פרודה, חדה ודכתיב, ואישה אל אחותה לא תקרח ליצרו, והתעבדו מראה דבבו דה לדה. ואי תמה ותקנה רחל באחותה. אחי הוא ודאי דה עלמת התאה, כל תיובתה לה ואיהו. אלא בגין למהווה כגבנה דעלמה אילאה ולמרד דוכתה. ודוכתה אחרה קנאת סופרים הסגיית חוכמתה, ואחר קנאת סופרים. בגין דאית ספר וספר, הסגיעו משכות החוכמתה לגביהו. ואם קולדה אפילו יעקב לא אשלים לגביהו כתכח הזה. שאר בני עלמה גרמין דבבו וגרמין פרודה, ומגלין אריין דחולה, אריין דאלה ותתה. וברזה דה יתרזה דאריין, אריין דאימה וברתה, וחולה ברזה חדה, מזאת יתקרו נחתן. בגין דהינון באחווה וברחימו, ובחיבורה דרעותה, ויקרון אימה וברתה, מן דגלה הרי תהון. לתלה חולקה לעלמה דעתה, ולתלה חולקה בנמנותה. ככה זה, כי יעקב בחר רויה, רזה אילאה לאלה, כיוון להשלים ויקרא ישראל, כדי לסגולתו. נטיל קולה בכל ספרין, ונטיל לאלה ונטיל לתתה, וישתלים בחולה. אמר רבי שמעון, חתא מנן, אחד ברא קודשה ברכו עלמה, גליף בגלופוי דרזה מהמנותה. גו תהירין דרזין אילאים, וגליף לאלה וגליף לתתה. וחולה ברזה חדה, ברזה דגילופי דשמה קדישה, יותקבבקה. דשליט בעטבוי אלה ותתה. וברזדה השתכללו על מין
על מה אילאה ועל מה תתאה. על מה אילאה השתכלל ברזה דעת יוד, נקודה אילאה קדמה, ונפקה מגוס דסתין וגניז דרעדיה, ולא קיימה למידה, ולא התידע כלל סליקוד ברזה דאין סוף, ומגוס תימודה נהיר נהירו חד דקיק לסתין, כליל בגבי כללה דכל נעורים. והוא נהירו סתין, בתש בן מנדלה בתש, נהיר בן מנדלה נהיר, וכדן אפיק חד נהירו. דיהו עידונה לעידונה, להשתעשעה, להתגנזה נהירו דקיק, וסתין בגוה הוא נהירו. והוא נהירו, דיהו עידונה לעידונה, סתין התקיימו, והשתכללו בשיט רשימים. דלה ידיען, בר להוא נהורה דקיק, כד על להתגנזה, עידונה בעידונה, נהיר בנהירו. והי נהירו דנפק מגו נהירו דקיק, והוא דחלה ואמתני ותקיפה יתרה. והתפשט היי והתעריד על מה חדה, ונהיר לכל עלמין. על מה סתימה דלא ידיע כלל, ובגבי דיירין שיט וגו אלף. ואינון דיירין וחלין ומסריין עילאים. וכיוון דאפיק לון והשתכללו כחדה כדן יהו חיבורה חדה, ואינון רזה דעת ור. והתחבר דהוא על מה סתימה, וכדן כתיב כי יעקב בחר לו יה. כד מפיק וו והשתכלל מגו ידקי, כדן ישראל לסגולתו. ונטלה חילה מעלמה אילאה על ידה דיעקב שלמה, לחבר לון כחדה. חיבר לון כחדה לאלה, וחיבר לון כחדה לתתה. ומתאמן נפקו תרסן שבטין קדישין, כגבנה דין אלה. יעקב דהבה שבין, האם רחימו ביטרן עלמין. כמדו כמנה שער בננשה, לעבדין כדן מגלין אריין לאלה ותתה. גרים דבבו ביטרן עלמין. וגרים פרודה, חדה ודכתיב, ואישה אל אחותה לא תקרח ליצרו, והתעבדו מראה דבבו דה לדה. ואי תמה ותקנה רחל באחותה, אחי הוא ודאי דה על מה תתאה, כל תאובתה לה ואיהו, אלא בגין למהווה כגבנה דעלמה אילאה ולמרד דוכתה. ודוכתה אחרה קנאת סופרים הסגיית חוכמתה, ואחר קנאת סופרים. בגין דאית ספר וספר, הסגיעו משכות החוכמתה לגביהו. ואם קולדה אפילו יעקב לא אשלים לגביהו כתכחה זה, שער בני עלמה גרמין דבבו וגרמין פרודה, ומגלין אריין דחולה, אריין דאלה ותתה. וברזה דה יתרזה דאריין, אריין דאימה וברתה, וחולה ברזה חדה, מזאת יתקרו נחתן. בגין דינון באחווה וברחימו, ובחיבורה דרעותה, ויקרון אימה וברתה, מן דגלה הרי תהון. לתלה חולקה לעלמה דעתה, ולתלה חולקה בנמנותה. ככה זה, כי יעקב בחר לו יה, רזה אילאה לאלה, כיוון להשלים ויקרא ישראל, כדן לסגולתו. נטיל קולה בכל ספרין, ונטיל לאלה ונטיל לתתה, וישתלים בחולה. אמר רבי שמעון, הטה ננן, אחד ברק קודשה ברכו על מה, גליף בגלפוי דרזה נהמנותה. גו תהירין ברזין אילאין, וגליף לאלה וגליף לתתה. וחולה ברזה חדה, ברזה דגילופי דשמה קדישה, ירכבבקה, דשליט בעפרוי אלה ותתה. וברזדה השתכללו על מין, על מה אילאה ועל מה תתאה. על מה אילאה השתכלל ברזה דעת יוד, נקודה אילאה קדמה, ונפקה מגוס דסתין וגניז דרעדיה, ולא קיימה למידה, ולא התידע כלל סליקוד ברזה דאין סוף, ומגוס תימודה, נהיר נהירו חד דקיק לסתין, כליל בגבי כללה דכל נעורים. והוא נהירו סתין, בתש בן מנדלה בתש, נהיר בן מנדלה נהיר, וכדן אפיק חד נהירו. דיהו עידונה לעידונה, להשתעשעה, להתגנזה נהירו דקיק, וסתין בגוה הוא נהירו. והוא נהירו, דיהו עידונה לעידונה, סתין התקיימו, והשתכללו בשיט רשימים. דלה ידיען, בר להוא נהורה דקיק, כד על להתגנזה, עידונה בעידונה, נהיר בנהירו.
והי נהירו דנפק מגו נהירו דקיק, יהוא דחלה והמתני ותקיפה יתרה. והתפשט היי והתעביד על מה חדה ונהיר לכל עלמין. על מה סתימה דלא ידיע כלל, ובגבי דיירין שיט וגו אלף, ואינון דיירין וחלין ומסריין עילאים. וכיוון דאפיק לון והשתכללו כחדה כדן יהוא חיבורה חדה, ואינון רזה דעת ור, והתחבר דהוא על מה סתימה, וכדן כתיב כי יעקב בחר לו יה. כד נפיק וו והשתכלל מגו י"ק, כדן ישראל לסגולתו. שער בן העלמה להתייהיב לון רשור לסלקה אחי אלא לסגולתו. אתר דנטיל בחניש קולה ודאי הוא דרגה לתתה. ומגו דן נטלין לאלה בסתימו דראו, אבל לה בהתגליה כמה דנטיל יעקב עד עוד הכתיב ויקחו לי תרומה. ויקחו לי תרומה רבי יהודה פתח. מה רב טובך אשר צפנת ליראיך פעלת לחוסים בך נגד בני אדם. היי קרא האו כמוה ויתמר, אבל רזדה האו כמוה בוצינה קדישה, גו רזין עילאים. דרגה עילאה דיהו רזה דעלמה עילאה יקרן מי. דרגה תתאה דיהו רזה דעלמה תתאה יקרן מה. ותננן אל תקרן מה אלא מאה, בגין בכל דרגין עילאים והשלמותכון אחא אינון. תו עמי יקרה מה, אלא אף על גב דנשיכו עילאה התמשך, להתגליה עד להשתלים החא, ויהיו אתר סופה דכל דרגין, סופה דהמשכותה דחולה, וקיימה בהתגליה, ואף על גב בהתגליה יתיר מקולה, קיימה לשאלה, מה חמית, מה ידעת, כמה דעת אמר, כי לא ראיתם כל תמונה. ובגין כך, מה רב טובך, די הוא יסודה דעלמה, ויקרא רב טוב. כמה דעת אמר ורב טוב לבית ישראל, בגין דהי אימו רב טוב. אור קדמאה יקרא טוב סתם, ואחר כלילן לחר ונקבע כחדה. אשר צפנת דהי התגניז, וגרנה דאור קדמאה, והתגניז והתאמר פעלת. ואחר איהו אומנותה דחולה, אומנותה דכל עלמה, אומנותה דמשפטים ורוחים. ברזה דה אבית קדשה ברכו, אומנותה דכל עלמה. ורזה דה בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. ורזה דה התאבין משכנה והתבנה, ויהו בדיוקנה דעלמה דלעילה. ובדיוקנה דעלמה תתאה, עד עוד הכתיב ויקחו לי תרומה. לי תרומה, תרן דרגין ואינון חד, ומתחברן כחדה. ויקחו לי תרומה וגומר. רבי שמעון ורבי אלעזר ורבי אבא ורבי יוסי אבו יחרי יום אחד תחות אילנה ובקעתה גמי המגד בגינוסר. אמר רבי שמעון, כמה יעץ ילדה דחפיה עלן מגו אילנה, וענן צריכין לעתרה חי אתר ומילא דאורייתא. פתח רבי שמעון ואמר, הפריון עשה לו המלך שלמה מעצי הלבנון, היי קרא וכינה לבית-מר, אבל הפריון דה החלה דלתתה, ויהו כגרנה דהחלה עילאה, וקודשה ברכו קרעלי גינתה דעדן, ויהו נטעלה להנעתה, וכיספה דילה להשתעשעה בה, דו אינון נשמתים בצדיקיה, ותמן כלהו קיימין ורשמים לגבה. אינון נשמתים דלתלון גופה בהי עלמה, כלהו סלקין ומתעטרן תמן, ואיתלון דוחתין למחמה, התענגה גו אינוגה עילאה דיקרא נועם אדוני. ותמן התמליין מכל כיסופים מנהרי דאפרסמונה דחיה. הפרסמון דהחלה עילאה תמירה גניזה, הפריון דהחלה דלתתה דלת בסמך, עד להסתמך מגו החלה עילאה. ובגין כך עד סמך יהיו ספים בכל סטרוי, כגבנה דה עד סמך סתימה.